ברוכים הבאים וברוכות הבאות לפודקאסט כל האדם, הפודקאסט של אגודת אילת, האגודה הישראלית לייעוץ וטיפול בגישה ההומניסטית. בכל פרק נארח חוקרים, מטפלים ומטופלים לשיחה פתוחה על חוויות אנושיות אמיתיות, משברים, תקווה, זוגיות, הורות, התמודדות עם טראומה וחיפוש משמעות. נבחן איך עקרונות הגישה ההומניסטית, אמפתיה, נוכחות, קבלה ואהבה, מתורגמים לכלי עבודה פרקטיים בחיים האישיים, במשפחה ובקהילה. אני שיר זיו, מרצה, יועצת חינוכית, מכירה היטב את השיטה, עוד מעט נספר לכם, והיום אנחנו צוללים לעולם הפסיכותרפיה ההומניסטית, מהותה, איך לומדים את עקרונות הטיפול בגישה הזו, והדרך שהיא פותחת לאנשי מקצוע ומטופלים. נמצאת איתנו היום דלית הלוי סטרוק, מנהלת אגודת אילת, תודה רבה שבאת לכאן היום. שלום, שלום, אני ממש שמחה להיות איתך היום. אני גם שמחה שבאת. תספרי לנו, דלית, מה מייחד את הפסיכותרפיה ההומניסטית לעומת זרמים אחרים, הגישה פסיכואנליטית, CBT? שאלה מצוינת. בפסיכולוגיה יש 3 זרמים עיקריים, יש את הזרם הפסיכואנליטי, מקורו ברפואה, זה פרויד, משם הכל התחיל. יש את הזרם השני שהתפתח מאוחר יותר, שזה הזרם הבהביוריסטי, קוגניטיבי, זה ה-CBT, הם באו ממדעי הטבע והחיים, כמו סקינר, הם עשו ניסויים על בעלי חיים, מתוך זה העסיקו על בני אדם. ומאוחר יותר התפתח ב-1950, 1948, התפתח הזרם ההומניסטי. הזרם ההומניסטי בא דווקא מקורו בפילוסופיה ומדעי הרוח. מזדהה איתו מאסלו, מיי, רוג'רס, קרל רוג'רס, פרנקל. זה זרם שהוא בעצם לא מתמקד בטכניקה, אלא מתמקד באדם. אם הזרם הפסיכואנליטי מתמקד בילדות ובתת מודע ובאסוציאציות, בדברים ככה פחות מודעים, והזרם הבהביוריסטי מתמקד בהתנהגות, ה-CBT זה ככה משהו שהוא עיצוב התנהגותי, אז ההומניסטי מתמקד באדם, זו פסיכותרפיה ממוקדת באדם ולא בטכניקה, וזו פסיכותרפיה שמאמצת טכניקות מגישות שונות ומתאימה אותם לאדם. ואיך זה מרגיש בפועל, במפגש טיפולי, כשלוקחים את העקרונות האלה ובאים ליישם אותם? אז במפגש טיפולי, קודם כל, הפסיכותרפיה ההומניסטית מייצרת קשר. הדגש זה על קשר בין שני בני אדם. האדם שממול הוא אדם שאנחנו לא מתייחסים אליו שהוא הבעיה, אלא יש לו בעיה. האדם נתקל בבעיה, והבעיה היא לא בתוכו. זו התייחסות מאוד אוהבת אדם, מאוד אופטימית, אז אנחנו קודם כל מייצרים קשר עם האדם, ואנחנו מאוד מדברים בגובה העיניים. ואחרי שיש כזה קשר ואווירה של אמפתיה ואכפתיות, ואפילו אהבה וקבלה ללא תנאי, אז אנחנו מתחילים לעבוד עם האדם, כשהמטרה היא לתת לו כמה שיותר כלים להתמודד עם הבעיה שבה הוא נתקל. כשבסופו של דבר האדם הוא שיפתור את הבעיה, כי הוא יודע הכי טוב מה טוב עבורו, הוא מסוגל. נכון, הסמכות בגישה ההומניסטית היא לא בידי המטפל, היא בידי המטופל. האמונה היא שהאדם, כשהוא מתחבר לכוחות שלו וליכולות שלו, ומתפתחת אצלו תחושת מסוגלות, שזה משהו שהמטפל מאוד יכול לעזור בחיזוק הערך העצמי ופיתוח תחושת מסוגלות, אז הוא מסוגל להתמודד, ואם נותנים לו גם כלים, אז בכלל, ומלווים אותו, ונותנים לו ככה את האכפתיות והאהבה והקבלה הזאת, אז הוא עושה שינויים מדהימים. מקסים. תוכלי לתת לנו דוגמה, אולי איזושהי סיטואציה, שבה האמפתיה והקבלה הלא שיפוטית, ממש משנים את החוויה של המטופל? בטח, יש המון דוגמאות. דוגמה אחת מאוד התפרסמה במדיה, שאפשר לחפש אותה, שזה, יש איזושהי הקלטה שנקראת לא מרימים ידיים, שזה עם טל נגה, שהוא באמת הסיפור שלו מאוד התפרסם, הוא היה בן אדם שהיה לו מאוד קשה בשליטה בכעסים, הוא עבר איזושהי טרנספורמציה, איזשהו תהליך טיפולי בגישה ההומניסטית, וזה מאוד מאוד התפרסם גם בוויינט, גם בתוכנית בוקר, ואפשר לראות את זה, אבל יש המון סיפורים של אנשים שעוברים שינויים, וכל אחד בתחום שלו, אם זה בתחום הזוגי, אם זה בתחום המשפחתי, ההורי, ילדים, מבוגרים, כל הזמן יש סיפורים כאלה. להרבה מאוד סיטואציות, להרבה מאוד בעיות היום-יום. נכון. איך יודעים אבל שזה עובד? את יודעת אולי אחוזי הצלחה? כן, אחוזי הצלחה הם קרובים ל-100%, זאת אומרת בן אדם שהוא מתמיד בתהליך ובאמת מתמסר לתהליך, הוא מצליח. למה הוא מצליח? כי הטיפול הזה הוא נתפר
למידות שלו. זאת אומרת, הטיפול מותאם לאדם, אז נגיד עם CBT, יכול להיות שאדם יגיע לטיפול ב-CBT, והוא לא יתחבר לסגנון טיפול הזה. והגישה ההומניסטית לא מתמקדת בטכניקה, היא אומרת, עכשיו האדם שמגיע, מה יעזור לו? איך אני יכולה לעזור לו? איזה כלים? מה יעזור לו? ואז אנחנו תופרים את החליפה המותאמת לאדם, ולכן זה גם עובד. זאת אומרת, כלים שונים לפי האדם, לפי מה שהוא צריך בעצם. כרגע. זאת אומרת, גם מה האדם הזה צריך, וגם מה הוא צריך עכשיו. בשלב הזה, עם מה שהוא מביא. זאת אומרת, אנחנו עובדים עם מה שהאדם מביא לחדר, ואנחנו נותנים מענה עכשווי מיידי לצרכים של האדם. מותאם גם מאוד. תספרי לנו קצת על תוכנית הלימודים במכללת רמת גן, איך התוכנית בנויה, כמה זמן היא נמשכת? קודם כל לרמת גן זה מעניין, זה סקירת מעגל מבחינתי, אני למדתי שם את התואר השני, את התואר הראשון למדתי בפסיכולוגיה, אבל התואר השני למדתי בייעוץ חינוכי במכללה האקדמית רמת גן, ושם הכרתי את דוקטור אדריאנה פלדמן, היא הייתה המרצה שלי שם, ודוקטור אדריאנה פלדמן סיפרה לי על הגישה ההומניסטית, ואמרתי וואו אדריאנה זה ממש מה שאני רוצה ללמוד, אז היא אמרה לי, זה היה לפני הרבה שנים, היא אמרה לי, אין איפה ללמוד את זה בארץ עדיין, אבל את יכולה לבוא ללמוד את זה אצלי, בבית. באמת הייתי נוסעת אליה הביתה, ולומדת איתה, ויושבת איתה שנים באמת. ואז אמרתי לה, אדריאנה, בואי נעשה עם זה משהו, בואי נקים אגודה למטפלים, היא אמרה לי, את יודעת מה, כן, זה היה תמיד חלום שלי, אבל אני בן אדם תיאורטי. אני יודעת את כל התיאוריה מצוין, אני לא פרקטית. אמרתי לה, תשמעי, אני לא יודעת את התיאוריה, אני רוצה ללמוד את זה ממך, אבל אני בן אדם פרקטי. אז ככה באמת הקמנו את אגודת אילת ב-2011, ולפני 6 וחצי שנים, אדריאנה אמרה לי, דלית, לימדתי אותך את כל מה שאני יודעת, אני רוצה שאת תעבירי את זה לאחרים, את תתחילי ללמד את זה, תכניסי את זה למכללות, לבתי הספר. אמרתי לה, את יודעת מה, בסדר, אני אעשה את זה. ואחרי השיחה הזאת היא נפטרה לצערי בגיל 85, והשאירה אותי עם צוואה מאוד גדולה, ונעליים מאוד גדולות להיכנס אליהם, והיא אמרה לי, אני רוצה שאת תמשיכי אותי. וזה מה שאני עושה. בשנים האחרונות הכנסנו את זה למכללה האקדמית רמת גן, זה לימודי פסיכותרפיה של 3 שנים, כל המתקבלים, כל הסטודנטים שלנו הם בוגרי תואר שני, בתחום הייעוץ והטיפול, וזה לימודים מדהימים, אני חושבת שזה מסלול מדהים, ומלבד המסלול הזה אני עושה עוד דברים, אני גם הכנסתי תוכנית שנקראת נכס לבתי ספר, שהיא תוכנית בגישה ההומניסטית, אני גם כותבת ספר בגישה ההומניסטית, ואני באמת מנסה כל דרך לממש את הצבא של אדריאנה, יקרה לי מאוד. להפיץ את הבשורה. בכל תוכלי לספר לנו לגבי שוב מסלול הלימודים, יש בו גם חלק של פרקטיקום עם מטופלים לצד הלימודים העיוניים? כן, יש ממש קורסים שהם תיאורטיים ויש קורסים שהם פרקטיקום, הסטודנטים מביאים מקרים מהשטח ואנחנו דנים בהם וחושבים ביחד איך אפשר לעזור לאדם לפי הגישה ההומניסטית. אז יש פרקטיקום וגם יש להם קבוצות שהם יכולים גם לקבל מעבר ללימודים, הדרכות, וזו תוכנית מאוד מאוד רצינית. מי בעצם מגיע ללמוד? מגיעים אנשים שהם עובדים סוציאליים ויועצות חינוכיות ואנשים שלמדו חינוך מיוחד ופסיכותרפיסטים שרוצים להתמחות בגישה ההומניסטית ואפילו פסיכולוגי ואנשים שנמשכים לגישה ההומניסטית אוהבת האדם. אנשים איכותיים מאוד. נכון. יש גם תפקיד של סופרוויז'ן בתהליך ההכשרה, את יכולה לספר לנו קצת עליו? כן, כשמטפל מתחיל את דרכו, הוא מקבל הדרכה של מדריך שהוא מוסמך, והמדריך הזה מלווה אותו לאורך השנים הראשונות, עד שהוא מרגיש מספיק בטוח לטפל באנשים גם בלי הדרכה. זה דבר מאוד חשוב, כי הוא לא לבד, המטפל שהוא מתחיל, הוא לא מתנסה על אנשים בלי הדרכה, זה נורא חשוב. איך אחר כך בוגרי התוכנית משתלבים בפועל בעבודה הטיפולית? אז יש הרבה שפותחים קליניקות ובאים אליי באים המון אנשים כי זה פשוט עובד, הגישה הזאת פשוט עובדת. ואני כבר היום מעבירה הרבה מהמטופלים, לא עומדת בעומסים, מעבירה לסטודנטים, וזה פשוט אנשים פותחים קליניקות או עובדים בכל מיני מקומות כמו מתיעות, כמו כל מיני מקומות שרוצים פסיכותרפיסטים.
יכולה לספר לנו מה התרומה הייחודית של האגודה לאנשי מקצוע מבחינתך? כן, בטח. האגודה שלנו, יש לנו מעל 140 מטפלים, הם בכל הארץ. אגודת אילת היא אגודה שהיא בית למטפלים, גם נותנת העשרה למטפלים, גם הדרכה במחיר מסובסד, גם נותנת במה למטפלים במדיה, הם יכולים לקבל במה לרעיונות שלהם, להרצאות שלהם, למטפלים שהם באמת אפשר גם לקבל ממש במה במדיה, שזה כלול הכל בחברות באגודה. מה הם האתגרים שהתחום עדיין מתמודד איתם היום, למשל נושא הכרה וההשתלבות ברפורמות בריאות הנפש? אני חושבת שבריאות הנפש היום קצת קורסת מהעומס, ולא סתם, אנחנו מדינה במלחמה ואחרי טראומה של 7 באוקטובר, ועדיין היא לא מכירה עדיין הרפורמה בפסיכותרפיסטים שלנו, בזרם ההומניסטי, כי הוא זרם די חדש בארץ, שהוא כמה שנים, בעולם הוא מוכר ב-1950, אבל בארץ רק ה-CBT מתחיל להיכנס. זאת אומרת, אנחנו באיחור של משהו כמו 50 שנה מארצות הברית ואירופה, מבחינת הזרם וההכרה בו. אני חושבת שאם משרד הבריאות ומשרד הביטחון יכירו באגודה שלנו, שהיא גם ככה מקבלת רק אנשים שהם אחרי תואר שני, ויש להם ניסיון טיפולי והדרכתי, והם מוכשרים, והם יודעים לטפל בבעיות האלה, אז זה ייתן מענה מאוד מאוד רחב ומאוד נכון. למה נכון? כי הגישה ההומניסטית מייצרת מרחב מרפא של אהבה וקבלה ללא תנאי, וזה מרחב בטוח. אדם שעבר טראומה, הוא אדם שהמרחב הזה הוא המרחב, אני חושבת שאי אפשר לעבוד איתו במרחב אחר. הוא חייב מרחב בטוח. הכי זקוק לו, דווקא עכשיו. דווקא עכשיו, המדינה שלנו ואנחנו, העם שלנו, זקוק למרחב של הגישה ההומניסטית, שמקבלת אדם, כל אדם, כמו שהוא, ואוהב את אדם, ונותנת לו ביטחון, ונותנת לו תחושה שהוא לא לבד. זה מה שאנחנו צריכים כרגע, כמדינה. זה מאוד מטריד, בדיוק בשעה שמערך בריאות הנפש קורס. לפני סיום, איך את רואה את העתיד של הפסיכותרפיה ההומניסטית בישראל? אני חושבת שכמו שקרה בעולם, נכנסה הגישה הפסיכואנליטית, ואחר כך ההתנהגותית, מה שנקרא CBT, ואחר כך ההומניסטית, כנראה זה יקרה גם כאן. אז הגישה, ה-CBT רק עכשיו נכנס, אחרי זה כנראה אנשים יבינו, וגם הממסד אני מאוד מקווה שיבין, שהגישה ההומניסטית היא נותנת את המענה מאוד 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 נכון ומדויק, כי היא מתאימה את עצמה לאדם. זו פסיכותרפיה ממוקדת באדם, ולא בטכניקה. אז אני רואה בשטח כבר עכשיו, שאנשים מחפשים את הגישה ההומניסטית, ואני מאמינה שגם עם הזמן יהיה מספיק לחץ ונכונות והיענות לצורך של הציבור, כדי שגם הממסד יכיר בפסיכותרפיה ההומניסטית. ואמרת בעצם בבתי הספר, זה מתחיל להיכנס, כן. יש ספר בקרוב? נכון, אני עובדת על ספר שאני אקרא לו, כנראה שאני אקרא לו בעיניים טובות. אני חושבת שהסתכלות על האדם בעיניים טובות, זה משהו שמאוד מאפשר לאדם לממש את הפוטנציאל שלו. ואני מנסה להכניס את זה לבתי הספר, דרך התוכנית נכס, שהיא תוכנית של נתינה, כבוד, סבלנות, זה ראשי תיבות של נכס, וזה גם נתינת כלים סופר חשובים, כי אנחנו נותנים כלים חשובים, גם ניהול כעסים, נכס זה גם ניהול כעסים, כי זאת המומחיות שלי הטיפולית, ולבתי הספר זה נורא חשוב לתת כלים לילדים, כי הם יצאו יותר עם אפשרות להתמודד עם האתגרים של החיים. מבוסתים ממש. יש לך משהו שתרצי לומר למאזינים שחושבים להצטרף ללימודים, או לפנות לטיפול בגישה הזו? בטח. אם אתם רוצים ללמוד תחום שהוא כל כולו אהבת האדם ועזרה לבני אדם, ואתם בוגרי תואר שני בתחום הייעוץ או הטיפול, אתם מוזמנים לפנות למכללה האקדמית רמת גן, או להשיג אותי ואני אקשר, ובואו ללמוד באמת גישה שבאמת עוזרת לבני אדם, ובאמת אוהבת בני אדם. ולגבי אנשים שהם חושבים על טיפול, אני בכלל לא קוראת לזה טיפול, אנחנו קוראים לזה ייעוץ טיפולי. פסיכותרפיה הומניסטית זה ייעוץ טיפולי. כן? כי טיפול אנחנו משאירים לאנשים חולים. אנשים שמגיעים אלינו, אנשים מאוד בריאים,
שפשוט נתקלים בבעיות, ומי לא? אני תמיד אומרת ללקוחות שמגיעים אליי, לאנשים שמגיעים, שאם נתחלף בכיסאות, אני עכשיו אספר להם את הבעיות שלי, זה ייקח מלא זמן, אז חבל על הזמן, לא כדאי. לכולנו יש. נכון. אני רוצה לבקש לסיים באיזשהו משפט השראה קצר, איזה מסר שאת רוצה שהמאזינים יקחו איתם הלאה. אוקיי, אני חושבת שלהבין שהבעיה היא לא באדם, אלא האדם נתקל בבעיה. ואתה לא הבעיה, אם אתה מרגיש שאתה משהו לא בסדר אצלך, או את מרגישה שמשהו לא טוב אצלך, או שאי אפשר לתקן, תמיד אפשר לשנות, ותמיד אפשר לטפל בבעיות. אז המשפט ההשראה שלי זה שאתה יכול, אתה מסוגל, את יכולה, תמיד אפשר, ואת לא הבעיה, את נתקלת בבעיה. אתה לא הבעיה, אתה נתקלת בבעיה. תמיד יש תקווה. נכון. תודה רבה, דלית, אנחנו נסיים כאן את הפרק של כל האדם. תודה רבה. תודה שהייתם איתנו, אני הייתי שיר זיו, נתראה בפרקים הבאים.